אנחנו ימינה מוכנים לזוז, שמאלה זה יותר בעיה. אנחנו עובדים באמת מצאת החמה עד צאת הנשמה, סיורים, ביקורים, פגישות אישיות, פגישות קבוצתיות, כמובן עבודה מקצועית, לשבת על חומרים, ללמוד, להיפגש עם אנשי המקצוע באוצר, להיפגש עם אנשי המקצוע במשרדים האחרים שהם רלוונטיים אלינו, ועוד כהנה וכהנה וכהנה. לא חלמתי להיות חברת כנסת, זה לא היה בדמיונות שלי, במחשבות שלי. אני אשת עשייה, אני הגעתי מהחברה האזרחית, הייתי יושבת ראש של עמותת בת עמי, הקמתי עמותות והייתי שותפה בעמותות בחברה האזרחית ששייכות לתחום של התמכרויות, לתחום של בריאות הנפש, אבל עדיין נעשים פה דברים מאוד מאוד חשובים שמשפיעים באופן ישיר על מדינת ישראל ועל אזרחי מדינת ישראל, ולכן חשוב להיות פה. בהחלט יש לאן להשתפר, יש הרבה לאן להשתפר, ואולי בעזרתכם. אני לא יודעת אם היא פייק ניוז, אני חושבת שהיא מאוד, ותסלחו לי, רדודה. צריך לקטוף לייקים ויבקשו אותך ברעיונות, אז את תמיד צריכה להיות מאוד מאוד קצרה ומאוד מאוד ברורה, ולפעמים זה בא על חשבון האמת, שהיא הרבה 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 יותר מורכבת. ולכן, לא הייתי אומרת פייק, אבל כן, אני נוטה יותר לצד של לא מדויק, לא בדיוק מה שקורה באמת. תקשורת קצת מוטט. אוהבת מאוד לשחק פינג פונג, כמובן לשבת בחיק המשפחה, להיות עם הנכדים. אני בהחלט מקווה שבשנים הקרובות אני אמשיך להיות פה במקומות הכל כך משפיעים בתחום הנפש, בתחום של החוסן החברתי, הקהילתי, הנפשי, האישי, שם אני, ואני מקווה גם שם להיות.